איך להגדיל את כמות המנויים לערוץ שלך. מיד. יש קשר ישיר בין כמות הצפיות של הסרטונים שלכם לכמות האנשים שירשמו לערוץ. ככל שיש יותר צפיות, ככה הסיכוי שאנשים יאהבו את הסרטונים, ילחצו על לייק וירשמו לערוץ שלכם. אז הדבר הראשון והכי חשוב כדי להשיג יותר מנויים הוא להגדיל את כמות הצפיות. דבר שני, בסרטונים שאתם מכינים, רצוי מאוד לפנות לצופים ולומר להם, אם אהבתם את הסרטון, אז תלחצו על לייק ותירשמו לערוץ כדי שלא תפספסו עוד סרטונים טובים כאלה. דבר שלישי, שתפו את הסרטונים. שוב, המטרה היא לקבל יותר צפיות ולהגדיל את הסיכוי לנרשמים חדשים. רצוי לשתף בפייסבוק במקומות מתאימים. במקום לזבל את הוול שלכם לכל החברים שלכם, מומלץ למשל אם הערוץ שלכם עוסק במכוניות, אז לשתף אותו בקבוצה יהודית של אוהבי מכוניות. וכך הסיכוי גדול יותר, כי אתם ממקדים את השיתוף בקבוצה שזה מה שמעניין את החברים בה.